נהרג נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. ليل نصر عدنان مكفر السر شذا بنجف زي كارول لكفيش بيرشفا عراد انا جار بو هربا موت سنين وخاي بو اما مشبخه ابا شلي سابا شلي نولدو بو اني زوخر كشاينو كتانين ماينو جارين بخدر احد انا ابا ועוד שלושה אחים. חיינו בחדר אחד שהוא היה משמש גם חדר שינה, גם מטבח וגם מקלחת. הכל. אנחנו היינו משחקים בחול, באבנים, היינו משחקים, מביאים ניילון כזה, שמים אותו בתוך גרב ובונים מזה כדור. מהכדור הזה אנחנו משחקים, וכשאנחנו מאבדים את הכדור הזה, אנחנו בוכים יומיים בשביל למצוא ניילון ועוד גרב ולעשות עוד פעם כדור. זה משחק שהיה מאוד פופולרי בחברה שלנו. למדתי הוראה במכללת קיי. כן, אני מורה בית ספר, כן. אני מאחל לילדים שלי ולבני הנוער בכפר, שחיים בכפר שלי, שיהיה להם עתיד יותר זוהר, יהיה להם עתיד יותר נחמד, יקבלו את מלוא התנאים כדי להתפתח בצורה ממש תקינה, ושיהיה להם יותר קל עם המדינה, שתתנה להם יותר מרווח, יותר אפשריות, ולא לדכות אותם ולהכריח אותם לחיות איך שהמדינה רוצה ולא איך שהם רוצים. אני אסיל ג'ורן מג'לג'וליה, בת 21, עובדת כרגע בחנות קוסמטיקה וכלי בית במתחם ג'י בכפר סבא, מתעסקת בקולנוע ובאומנות בכללי. בתיכון למדתי בכפר הירוק, ששם הייתי במגמת קולנוע שלוש שנים, וכיתה י"ב ביימתי את הסרט הראשון, שהיה בערבית, שזה לא היה צפוי. גם אני לא ציפיתי שאני אשכרה אצליח להפיק סרט בערבית. זה שאין כל כך הרבה שחקנים ערבים בארץ, זה שאין כל כך הרבה יוצרים ערבים בארץ, שאני אוכל לבקש מהם עזרה, ייעוץ, כלשהו. אז זה לא היה קל. אמא שלי ממש ממש רצתה שאני אלמד בתיכון יהודי, כי היא רצתה שאני אהיה חזקה, כאילו שהעברית שלי תהיה מאוד חזקה, שאני אוכל להסתדר בהמשך של הלימודים באוניברסיטה, וזה באמת יקל עליי מאוד כשהגעתי למכללה, ובטוחה שגם יקל עליי מאוד כשאני אגיע ללימודי המשך לתואר ראשון. אבל כן, זה לא היה הכי קל בעולם, מן הסתם. אני חוזרת בכל זאת בסופו של כל יום לכפר שלי, לערבית, ללא העברית שאני רגילה לדבר בבית ספר. וזה לא היה לגמרי קליל וכיפי ואחלה. היו תקלות, אבל הצלחתי לעבור אותם. בסופו של דבר סיימתי את התיכון שם והיה לי לא רע. מה שלא ממש הצטדר זה לשמור על הקשר עם האנשים שלמדתי איתם בתיכון אחרי שהם התגייסו. זה היה קצת יותר קשה, כי בוא נגיד שהצבא לא בדיוק גרם להם לשמור על דעותיהם, בוא נגיד שגם לדעתם חזרתי לכפר וזה שהפסקתי להתערבב יותר מדי עם יהודים, קצת מבחינתם, קצת נהייתי קיצונית. אני פשוט קוראת לזה, נהייתי יותר מודעת למצב הפוליטי בארץ, נהייתי יותר עירנית למה שקורה. נחשפתי ליותר דברים,
פשוט למדתי יותר על ההיסטוריה, למדתי יותר על המצב הקיים בעזה, בשטחים, בארץ, וזה לא היה קל. זה לא היה קל להיות בקשר עם אנשים, ללמוד איתם יום-יום, שלוש שנים, וחלק גם למדתי איתם במכללה, ואחרי המכללה גם התגייסו, וגם נאלצתי לנתק איתם קשר. וזה פשוט, זה להיות עם אנשים שכאילו, אתה יום-יום איתם, הם כמו משפחה בשבילך. ואז פתאום, הם כבר לא שם. שמי חוסיין סלמן נפארי, מהפזורה מפה, האזור של הרווייס. אני בגיל 28 וחצי, אני עובד בענף של הבניין השיבוצים בבאר שבע, נשוי עם חמישה ילדים. התחלתי להקים את הבית בגיל 19 וחצי, התחתנתי בגיל 20 וחצי, והמשכתי לעבוד, לפרנס את המשפחה, לפרנס את הילדים. אני נולדתי פה, אז כל מי שנולד באותו מקום, אז הוא אוהב את המקום שלו. וזה מספיק מבחינתי. הרבה דברים. דבר ראשון, הדרכים אצלנו, השבילים, הם על הפנים. וחשמל אין לנו, כמובן. וכל הדברים שמגיעים לנו ולא נתנו לנו אותם. כמו מרפאה ליד בכפר, בתי ספר אין לנו. גנים לילדים אין לנו. אין כלום. לא מקרר, לא מיקרו, לא כלום. בגלל זה קוראים רק ירוקות ודברים שהם מחזיקים כמה זמן. אתה בונה בית, אתה רוצה לחתן את הבן שלך? בא מנהל, שם לך צו הריסה, הורס לך את הבית. אז בגלל זה כל האנשים נכנסים לטירוף. זה דבר מעצבן, אם אתה פשוט מאוד נכנס לבאר שבע, לחברים שלך, אתה רואה שיש להם הכל, ואתה חוזר הביתה, לא, אין לך 10% ממה שיש להם, אז בטח אתה תיכנס לדקון. אנחנו מרגישים שאנחנו לא גרים במדינה כמו שצריך. אנחנו אזרחים כמו כל אזרחים שיש במדינה הזאת. זהו. אבו עפש אברהים, יישוב ואדי נעם. אני עובד תרכובות ברום, אני פנסיונר של תרכובות ברום היום, שזה מפעל כימי שהוא נמצא ברמת חובב. יש לי קשר של חברות עם העובדים, אנחנו בחגים מתראים, וגם בטיולי מפעל אנחנו מתראים מדי פעם, כי יש לנו טיול שנתי גם לפנסיונרים וגם לעובדים, אז יש יחסים טובים. אני פשוט לא מחזיק לא כבשים ולא זה, בגלל ש... זה קשה מאוד להחזיק, וזה בגלל ההתנכלויות. למשל, בדואי בשביל לגדל כבשים ובשביל לקבל אישור להעביר אותם מנקודה לנקודה, הוא צריך לעבור קורס. כאילו הבדואי לא יודע לטפל בכבשים. בן דוד שלי הוא גמלאי צהל. אחרי שהוא גמר מהצבא, הוא רצה לעשות משהו, משטיפת מכוניות ופנצ'ריה, ובאו והרסו אותה. זה משהו שכוונתו היא להתנכל לבדואים בחייהם, כדי שהבדואים הסכימו להעביר אותם ליישובים שהם ממש עירוניים, ואני קורא להם בעצם מכלאות. אני מקווה וכולי תקווה שיהיה יישוב כפרי שיקח אותנו לקדמה ויענה לנו על כל הבעיות שלנו, מבחינת גם התקדמות וגם עוני. אנחנו מחפשים להיות יותר טובים, ואני תקווה שהיישוב יענה על הדרישות שלנו. קוראים לי לבד אבו עפש, מיישוב ואדי אל-נעם. הכפר שלנו הוא הכפר הגדול ביותר מהכפרים הלא מוכרים. הילדים אליהם אין שום מה לעשות. בבית הספר, בזמן של הלימודים, יוצאים משעה 8 לבית הספר וחוזרים בשעה 3. אחרי 3 אליהם שום מסגרת. גם אם אתה רוצה לבנות איזה מתנס או משהו, מבנה שילכו לשחק שם, אי אפשר. הנה. כי בתי ספר עצמם לא מיועדים ללימודים.
אין, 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 אין מזגנים, חום אדיר, חם בקיץ, קר בחורף. למרות שבגץ החליט שצריך לחבר בית הספר לרשת החשמל, הם חברו אותם לגנרטורים. והמרחק של בית הספר מחברת החשמל הוא 500 מטר. הם לא נותנים חשמל, וזה רק על מנת ללחוץ על התושבים לעבור ליישוב סיגב שלום. כל ישראלי במדינת ישראל יכול לבחור את צורת המחיה שלו. יש אנשים שגרים בתל אביב, יש אנשים שגרים במושב, יש אנשים שגרים בקיבוצים, חוץ מהבדואים. רוצים לבנות, כולנו רוצים לבנות, לחיות במבנה קשיח, וגם עם חשמל, עם אספלט או כביש עד הבית, ולא לא רוצים ללכת נגיד לבאר שבע או לכפרים שהקימו. כן רוצים יישוב לפי צורת המחיה שלהם. קוראים לי מעגל אל-הואשלה מכפר אל-גרה. אני עובד במועצה האזורית לכפרים הבלתי מוכרים בהתנדבות. אני עובד לפעמים נהג אוטובוס, ושאין עבודה אני גם מתפרנס מהבטחת הכנסה. אני אוהב את השקט, את השלווה, את המשפחה, את השכנים. כל אלו מלווים אותי יום ולילה. אני כל כך אוהב את האנשים, לא רק את הבדואים. אני אוהב כל אדם שיש לו מצפון, וכל אדם שמכבד אדם אחר. בשבילי זאת אהבה אמיתית. אני פעם הייתי שחקן כדור רגל. שחקתי אפילו עם הפועל לוד. וראיתי שם שבאמת לא כל כך רצו שאני באמת אשחק. אני הייתי באזור לוד ורמלה, עבדתי כנהג מונית, וראיתי מסביבי שיש עוול לאנשים. ואז לפני 25-30 שנה התחלתי לעבוד ולעשות את העבודה הזאת, שהיא עבודה חלק ממעגל אל-הואשלה. העבודה של העזרה של אנשים אחרים, אני אוהב את העבודה, אני אוהב לעזור לאנשים, ואני אוהב לקרב לבבות. אני רוצה שילדים שלי, כל הילדים שלי, וגם השכנים, וגם המשפחה, שיעבדו, ימצאו להם עבודה, שיעבדו בשלווה, שיהיה שלום, שיהיה אחווה בכל האזור שלנו. קוראים לי מוחמד, בן 27. גדלתי בית חנינה, שזו שכונה במזרח ירושלים. שכונה די סבבה, די יפה. אני ממש אוהב את השכונה שם, רק החלטתי באיזו שלב לבוא לתל אביב, כי זה יותר פאן, זה יותר פתוח, זה יותר צעיר כזה, וזה פשוט יותר כיף. אנחנו משפחה שהיא ירושלמית, אז הם נשארו בירושלים, גרים בתובת בבית חנינה. הם די תמכו בי שרציתי לבוא לכאן, כי הם רצו שיהיו לי הזדמנויות, הם רצו שיהיה לי יותר טוב, הם רצו שיהיה לי יותר בטוח, הם רצו שכאילו יהיה לי יותר כיף, יותר מירושלים, שאין שם מספיק הזדמנויות, יש שם מלא בלגן, יש שם מלא גזענות, וזה מקום די קשה לגור בו. תל אביב זה מקום ממש חילוני, שזה משהו שהיה ממש חסר לי בירושלים. אני לא כזה מתחבר, אני לא איש דתי, אני לא מתחבר לדת, והיה קשה לי כאילו לגור ביש בשבת הכל סגור, או ביום שישי הכל סגור אצל הערבים, או ביום השמונה הכל סגור אצל המוצרים. אז כאן בתל אביב זה הרבה יותר פתוח. אני עובד כיום בחברת הולה, שזאת חברת הייטק בנתניה. התפקיד שלי הוא מנהל מוצר. חוץ מהעבודה אני יוצא הרבה עם חברים, אם זה למסיבות, קולנוע, סתם לטייל, לים. אני גם מתנדב באיגי, שזה ארגון נוער גאה. אנחנו פותחים קבוצה לנוער גאה ערבי בקרוב. ואני גם מתנדב באגודה למען הלהט"ב. כרגע מנהל את דף הפייסבוק שלהם בערבית, וגם מתנדב במחלקה המשפטית שלהם. ועל זה רוב הזמן שלי במטס. הבעיה, אני חושב שהבעיה שקיימת עכשיו זה שאנשים אין להם מספיק תקשורת אחד מול השני, וזה גורם להרבה סטיגמות, אם זה
מהצד הערבי ליהודים או מהצד היהודי לצד הערבי. ושוב, אני חושב שאם הייתה, אם אפשר למצוא שפה משותפת ואם אפשר שכל אחד ידבר את השפה של השני, אפשר לשבור הרבה סטיגמות ואפשר באמת להבין אחד את השני ותקשב בצורה יותר טובה. וזה מה שאני חושב צריך להיות בעשר שנים הקרובות, פשוט לשבור סטיגמות, לדבר כמה שאפשר ולהכיר כמה שאפשר ולא לחיות כל אחד במרחב הבטוח שלו. שמי מוסטפא סייף, אני משכונת עג'מי, יפו. היום אני סטודנט למשפטים ממשל במרכז הבינתחומי הרצליה. נבחרתי לא מזמן להיות חבר בוועד של השכונה, של שכונת עג'מי ושכונת ג'בליה, לייצג את התושבים של השכונות, של שתי השכונות, ערבים ויהודים מול גופי העירייה. הדבר שאני הכי אוהב בשכונת העג'מי זה מגדל המים. אז אסון הנכבה, המגדל הזה לא בשימוש. המגדל הזה היווה מקור מים לכל האוכלוסייה הערבית ביפו. פעם העירייה חשבה להרוס, אבל הייתה התנגדות מהתושבים, מאיתנו התושבים, שלא להרוס, כי הוא מהווה סמל היסטורי מאוד גדול. תמיד רציתי להיות עורך דין בתחום הזכויות אדם. אני חושב שיש צורך של להשתמש במערכת החוקים או להנגיש את מערכת החוקים של מדינת ישראל למען התושבים המוחלשים. עוד 10 שנים אני לא רואה את עצמי פחות מלהיות חבר כנסת מטעם מפלגה הערבית כמובן. אולי זה יישמע קצת שחצני כזה, אבל לא, אני חושב שזאת השאיפה שלי, להיות חבר כנסת. תמיד חלמתי על זה, אני אוהב פוליטיקה, אני אוהב ימנים. אני אומר לך את זה בשיא הכנות, אני אוהב לשמוע אותם. אני חושב שהם אנשים שמאוד מאתגרים אותי ברמה התודעתית וברמה האידיאולוגית. אני אוהב להכיר בכלל גם אנשים. כשאני רוצה להירגע, אז אני יורד לטיילת לפארק המדרון. הבית שלי הוא במרחק הליכה מהים, אז אפשר להסתכל על הים ולהירגע. אני רבי סעיד מכפר ג'לג'וליה, מזכיר מרכז של בנקי. גם אני בתחום של ענף הבניין, ועכשיו אני לומד בהנדסת בניין. למדתי קודם ניהול עסקים, והיום אני מתחיל בתואר שני להנדסת בניין. גדלתי בבית שהוא מחפש לחיות בשלום ובתקווה, וכל הדעות שלנו קרובות אחד לשני. אני גם לפני כמה זמן התחלתי לבנות את הבית שלי. אני בן 24 שאני חושב על הילדים של הילדים שלי. אז התחלתי לבנות לא בית, התחלתי לבנות קומות. ואני, דווקא אני אישית, שאני כל החיים שלי חולם על בית קטן עם גינה, אבל אי אפשר. אז תודה לאל שיש לי אבא, שיש לו עסק, שאני יכול לבנות, שאני יכול להתקדם, שאני יכול ללכת לאוניברסיטה ללמוד. תודה לאל, זה מה שאני יכול להגיד. כולנו, יש לנו איך לחיות ורוצים לחיות, ויש לנו הרבה דברים להתאחד יחד, נגדיהם, ואין, יענו דברים קטנים שאנחנו, בוא נגיד שיש לנו סיבה לריב עליהם, אבל כל עוד שאנחנו מאמינים בבן אדם, אז זה דבר ששונה, זה דבר שנותן לנו לחיות יחד, אחד ליד השני, אחד תופס את היד של השני, מישהו נפל, שנקים אותו, מישהו שהוא קם, שיקים את השני, ונתחיל לחיות ביחד באושר ובתקווה ובשלום ובאהבה.
קוראים לי נברי סלם, מכפר בלתי מוכר, קוראים לו ארוויס. זה מזרח לבאר שבע בערך 17 קילומטר. אני חי בכפר הזה, נולדתי פה. וגם אבא שלי נולד פה. גם סבתא שלי, כולם קבורים פה באזור, באדמה הזאת, בכפר שלנו. אני עבדתי בתור קבלן עצמאי. וגם עברתי לעבודת שכיר, ועכשיו אני עובד שכיר, כנהג משאית. אני מתמודד עם זה, עם המשכורת שאני מקבל. גם יש לי גם שני ילדים שהם גדלו, עוזרים לי גם בחיים שלנו, גם בפרנסה, כן. אחד מהם עובד בבאר שבע, ואחד מהם גם עובד בתור הבלות. התקווה שלי לכפר שלנו שיהיה כמו כל הכפרים, אפילו לבחות על הדברים הבסיסיים, על גנים, על טרום חובה, על בתי ספר, על הכביש שמוביל לכפר, וגם שירות כמו צינורי מים, שיגיע לנו מים. אנחנו, יש לנו מים, אבל לא מספיק. תאר לעצמך, בשנת 2016 אנחנו חיים, לא יודע, כמו שנות 60. אין שבילים, חורף בכלל, אנחנו מנתקים מכל העולם בערך. מנתקים ממש, בגלל שהשבילים שמובילים לזה לא מהדקים, אין אספלט, אין שום דבר בזה. אני אוהב את הכפר שלנו, אוהב שאנחנו נחיה בשלום, בשקט, וגם שנקבל כל השירותים, והילדים שלנו יחיו כמו כל הילדים בעולם. וגם מצפה להם שגם עתיד יותר טוב מהחיים שלנו שאנחנו חיינו בהם. שמי סייף אבו סלמי, תושב רהט, עובד במיון של סורוקה כפלובוטומיסט, שזה טכנאי דמים, מזה 4 שנים. העבודה שלי במיון זה לקחת דם למטופלים, לעזור בפתיחת ורידים, להריץ את החולים, את הבדיקות של החולים, מקום שימתינו הרבה זמן. מכיוון שמקבל את האחות, את החולה, אנחנו ישירות ניגשים אליו אחרי האחות, לוקחים לו בדיקות דם, בוטחים לו וריד, שיקבל כמה שיותר את הטיפול המהיר והיעיל ביותר. תוך כדי העבודה גם לומד אנגלית, עושה בשביל להתקבל לעשות עוד תואר. ויש לי משפחה ואני אבא לילד, אשתי אחות במקצוע. אתה יודע, יש לך את הבית, יש לך את הילד, יש לך לצאת, לבלות איתם, יש לך לתת לבית כאילו את הזמן שלו, יש לך את החברים. חלס, אתה מסיים את 8 שעות, מקדיש אותם לעבודה כמו שצריך. אתה יוצא מפה, יש לך את הסידור שלך היומי, כאילו שתמשיך אותה. רהט עיר עם 80,000 נפשות. אני לדעתי עיר מקסימה, יש בה אנשים מקסימים, מלא אנשים מלומדים. כל השכונה שתיכנס אליה, אתה תמצא לפחות 20-15 בן אדם מהשכונה. שהם כל אחד, אם זה לא רופא, זה רוקח, אם זה לא רוקח, זה אח, מורה בית ספר. אני רוצה שתגדל מבחינת תשתיות, שיהיה להם מגרש כדורגל, קבוצה של כדורגל כמו שצריך, שיפתחו כמה שיותר בית ספר, שידאגו לקופת חולים, כאילו, עוד בקהילה. שלפחות לקהילה למיון שאנחנו עובדים בו. קוראים לי זהלן טאה, בן 25, מג'לג'וליה. סיימתי אוניברסיטה לפני כמעט 5 שנה. למדתי בקפריסין. הייתי שם כמעט 4 שנים. היה טוב מאוד. אתה פוגש אנשים מכל מיני מקומות בעולם. אתה מכיר תרבויות חדשות. זה קצת שונה ממה שהכרת, כאילו. שם זה היה, היית יכול להרגיש שווה, בוא נגיד ככה, שיש לך הזדמנות שווה
לחייך את עצמך כבן אדם, ולא שישפטו אותך מראש. זה היה, לפי דעתי, הקסם. וחייתי ככה 4 שנים. כשחזרתי, היה קצת בעייתי להסתגל שוב לסיטואציה בארץ, אבל בסדר, לומדים יום אחרי יום. זה מתחיל מהרגע שאתה הולך לשדה תעופה, או חוזר מהשדה תעופה, משרד הפנים, אם זה פשוט מגע עם, נגיד שעוצר אותך שוטר ברחוב, בלי שום שעשית שום דבר, רק בדיקה שגרתית. ויוצא שזה לא ככה, אתה יוצא עם חוויה כזאת, לא הייתי אומר השפלה, אבל מרגשה לא טובה. זה מה שמייחד כאילו את הארץ. את הסכסוך הזה, בוא נגיד ככה, שבחול היית יכול להתנתק ממנו ולקבל הזדמנות לחיות כבן אדם נורמלי, בלי כל הטירוף הזה. שאתה נגיד יוצא מג'לג'וליה ונוסע נגיד לפתח תקווה או לתל אביב, אתה נגיד מרגיש נגיד פחד, אתה מרגיש נגיד שמסתכלים עליך בצורה, בוא נגיד, אחרת. וזה, בוא נגיד, הייתי רוצה שיסתכלו עליי בתור שווה. בוא נגיד, זה בוא נגיד הדבר הכי משמעותי. אני זיזו אבו אלהואה, השם הוא זיאד, אבל סבתא שלי נתנה לי את הכינוי זיזו מאז שנולדתי. נולדתי בספרד, אבל אני במקור ממזרח ירושלים, אבא שלי פלסטינאי, אמא שלי סורית. אני גר בארץ כבר 20 שנה. 10 בירושלים, 10 בתל אביב. אני בן 28 סך הכל. אני גר בתל אביב עם בן זוג שלי, שני הכלבים שלנו. אני עובד בסוכנות ביטוח בתור מנתח מערכות. עברתי לתל אביב עקב זוגיות. אז הייתי בזוגיות, הוא גר בתל אביב, הוא היה חייל חובה. כן, הייתה לי בעיה עם זה שהוא בשירות הצבאי, אבל מה לעשות, זה חלק מה... כמעט כל ישראלי יהודי במדינה הזאת, אז לפחות הרוב. הורים שלי תמיד היה להם בדיחות על זה, כאילו אבא שלי אמר, מספיק שאתה הומו, אז צריך גם צריך לתת עם חיילים, עם האויב, אבל תמיד לקחו את זה בהומור, ומאוד אוהבים אותו עד היום, הבן זוג ההוא, שמאז היו עוד כמה. לא הייתה לי כזו יציאה מהארון דרמטית, אבא שלי בעצמו שאל אותי בגיל 16 אם אני נמשך לגברים, ואז אמרתי לו כן. אז הוא אמר לי, אני יודע, אז אמרתי לו, למה אתה שואל אם אתה יודע? גם בתוך הקהילה הלהט"בית יש גזענות, הרבה פחות, כי בתור אוכלוסייה מוחלשת, אז בדרך כלל המאבק הוא משותף של כל האוכלוסיות המוחלשות. אבל כמובן, יש גם הרבה אנשים מהקהילה הלהט"בית שמצדיקים את הקיפוח של האוכלוסייה הערבית בגלל סיבות לאומניות וביטחוניות. באיגי אנחנו הקמנו קבוצה חדשה, שנה כאילו שעברה, זו השנה הראשונה שלנו, של נוער להט"בי ערבי. ואנחנו מתמקדים בעיקר בלחבר את המאבק של הזהות המינית ומגדרית למאבק הלאומנית, שלא צריך להפריד בין שניהם, זה מאבק משותף. שניהם זה חלק מהזהות שלנו ולא צריך להתבייש בהם וצריך לדעת איך להתמודד עם זה ביומיום. מצד אחד, אני מודה, קצת הוסגרתי למסגרת הזו של הערבי הלהט"בי במדינת ישראל. שמו עליי את התגית הזאת והחלטתי פשוט לאמץ אותה ולהשתמש את הכוח בתגית הזאת וכן להיות פעיל חברתי בכל נושא שזה קשור לשניהם. חשוב לי כי זה חלק גדול ממני. אני פלסטיני, אני גר בישראל ואני הומו ואני לא מתבייש בזה ואני חושב שאנחנו צריכים לעשות את הכל בשביל שכל החברה תלמד לקבל את כל בן אדם שהוא שונה והוא לא עומד בנורמות החברתיות היתרונורמטיביות שרוב האנשים רגילים אליה או ברגע ששומעים את המילה פלסטינית ישראלים נרתעים, שומעים את המילה הומו אז חושבים על כללה בכלל. אז היה לי חשוב לשנות מה שאני יכול לשנות בתור בן אדם קטן ומזערי ביכולות שאני יכול לעשות וצריך לעשות משהו חוץ מלעבוד ולחיות, אני רוצה לתת גם משהו לזולת. שוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין.
בשורות מודדות, שיעור ההבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.